פרשת כי תישא זה פרשה שמספרת על האירוע הכי קשה שהיה לעם ישראל, חטא העגל, שאנחנו סובלים ממנו הכי הרבה כל השנים. ומחטא העגל אנחנו לומדים כמה חשוב שלאדם תהיה סבלנות, כמה אדם יכול להרוויח על ידי מידת הסבלנות. למה עם ישראל חטא בחטא העגל? עם ישראל, אותו מקום שעמדנו ושמענו את הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, באותו מקום עובדים עגל ואומרים לעגל הזה, אלה אלוהיך ישראל, איך קרה הדבר הזה? נכון שזה היה בהשפעה הגדולה של הערב רב, זה אותם אנשים שיצאו עם עם ישראל ממצרים, והם לא היו מרגישים שום קשר לתורה ולאמונה של עם ישראל, הם הביאו איתם תרבות זרה, רצו את התרבות זרה להרבב אותה בתוך עם ישראל, הם אלה שהסיתו, הם גרמו לחורבן, שנגזרה גזרה לעם ישראל של כליה, חס ושלום, ובסופו של דבר, כשמשה רבנו מתחנן לקדוש ברוך הוא, ומשה רבנו מבטל את הגזרה, אבל לא לגמרי, וביום פקדי ופקדתי, כל הדורות שעם ישראל סובל, כל הפורענות והפורענות שיש, זה על חשבון של חטא העגל. מה היה הטעות של עם ישראל בעניין? לא הייתה סבלנות. משה רבנו אמר, אני יורד אחרי 40 יום, הם לא חשבנו את הזמן הזה, מזמן שמשה רבנו עלה ממש להר סיני, הם ספרו מיד שהגיע 40 יום לפי החשבון של עם ישראל, חשבו שהנה, מלאו 40 יום, משה רבנו לא הגיע, כנראה נפטר, צריך מישהו אחר יוביל אותנו. כמה זמן עד שירד משה רבנו, רבותיי, זה לא יאומן, 6 שעות. וירא העם כי בושש משה, בושש, 6 שעות. בשביל 6 שעות שלא היה סבלנות לחכות עוד, ואהרון ניסה לשכנע את העם, לחכות, רגע, תחכו. לא. על 6 שעות האלו, מורה ורבותיי, על 6 שעות האלו, עם ישראל נפל 1,000 שנה, אנחנו סובלים, כי לא היה סבלנות. כמה פעמים בחיים שאדם אומרים לו, תחכה בסבלנות, אל תגיב מהר, אל תגיד ישר מה שאתה רוצה, לא לקבל החלטות פזיזות, יש בבית, הבעל או אישה אומרים איזה מילה, סבלנות. הדברים יעברו, אדם הולך בדרך, אם פתאום מישהו פוגע בו, פתאום זורק לו איזה מילה, בבית, בעבודה, בכל מקום, בבית הכנסת, סבלנות, אם אדם לא סבלנות, ישר עונה, ישר מגיב, כל הסדר יום שלו משתנה, ויכול להיות שהחיים לפעמים משתנים, אם עושים איזה פעולות של חוסר סבלנות, בשנייה אחת, כמה חורבן יכול לגרם לאדם שאין לו סבלנות, ואם יש סבלנות, אותו רגע זה קשה להתאפק, להתגבר, להעביר הדברים, אבל אחר כך, אדם משיך את החיים שלו כרגיל. הגאון מווילנה אומר, על ידי מידת הסבלנות, אפשר להשיג יותר מכל התקיפות שבעולם. גם שקורה דברים, גם שעוברים דברים, גם ששומעים דברים, סבלנות. תן לדברים לעבור, לחשוב טוב לפני שפועלים, רק נרוויח מהדבר הזה. נשמע בשורות טובות, שבת שלום לכולם.